השבוע בסדר חברתי. סקר חדש, הממשלה מעודדת גזענות. ניצול שגרתי נגמר ברגע שהמצלמה הופעלה. זה שהם חושבים שהם יבואו וילכו ויבלבלו את המוח, אני יותר בדיוק מה מגיע להם. יוזמה עסקית להעסקת פגועי נפש. יש פה אנשים שכל חודש באופן עקבי מתקדמים עוד ועוד ועוד ועוד. ולצערי, במגזר העסקי הרגיל זה לא היה מתאפשר. המשך הריסות בשטח E1. כל האנשים, עשו את השלשלת, חתמו על מכתב השמיניסטים ויצאו לתמוך בסרבן בכלא 6. בתל אביב הוא במרכז, בפריפריה מצד הגאווה נדחק לפינה. אנחנו מדברים על עניין של נראות. ברגע שאנחנו בוחרים לשים את זה במקום שהוא סמוי, זה לא משיג את המטרה. מדינה אחת לשתי שפות, ביום חמישי דיון על התקשורת ברוסית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך השנה אנו מצביעים בכתבותינו על ריבוי גילויי הגזענות בחברה הישראלית. השבוע, ביום שישי ה-21 במרס, יציין העולם את היום הבינלאומי למאבק בגזענות שהוכרז על ידי האום כבר ב-1966. בישראל החתומה על האמנה הבינלאומית למיגור הגזענות, 20% מהציבור סבור כי הממשלה היא זו שמעודדת תופעות גזעניות, ו-70% סבור כי הממשלה אינה פועלת מספיק למיגור הגזענות. כך על פי סקר חדש שהופק על ידי המטה למאבק בגזענות המוני ארגונים חברתיים רבים. לשאלה מי הקבוצה בחברה הסובלת מיחס גזעני, התקבלו התשובות הבאות. 79% הצביעו על עולי אתיופיה, 68% הצביעו על הערבים, 42% הצביעו על החרדים ו-34% השיבו כי מזרחיים ועולי מדינות חבר העמים סובלים מגזענות. 58% מהנשאלים סבורים כי משרד החינוך הוא זה שצריך ליטול את התפקיד המשמעותי ביותר במיגור תופעת הגזענות בישראל. נשאלת השאלה, האם משרד חינוך בממשלה שחמישית מהציבור סבור כי היא זו שמעודדת תופעת גזעניות, יכול באמת לעמוד באתגר? ובשגרת הגזענות, שלושה מבקשי מקלט החלו לבצע עבודה בקבלנות אצל משפחה בבת ים. העירייה דרשה להפסיק את העבודה משיקוליה. כאשר דרשו מבקשי המקלט מבני המשפחה את התשלום היחסי לפרק הזמן אותו הם עבדו, הם נתקלו בסירוב. הצטרפנו אליהם עם מצלמה בזמן שהם דרשו את הכסף. היי, שלום. אני מהטלוויזיה החברתית. הגיעו כן. השלושה בחורים האלו אלינו, כן. שלגבי תשלום על עבודה שהם עשו. כן. הם לא רבו, אף אחד לא רוצה, הם לא גומרים, לא רוצים לגמור את העבודה. סיכמו איתם משהו, כן. ואמר להם, בואו תסיימו את מה שאתם צריכים לעשות ותיקחו את הכסף, הם לא רוצים. הם רוצים להפסיק את הם באמצע ולקחת מה שהם רוצים. אבל לעבודה כבר הם עבדו פה יומיים? הם עבדו לא לפי שעות, הם עבדו קבלנות, נתנו מחיר והם צריכים לגמור אותו, נכון? זה מה שמגיע עדיין. הבנת אותי? זה שהם חושבים שהם יבואו וילכו ויבלבלו את המוח, אני יותר בדיוק מה מגיע להם. כך נגמר הסיפור הזה, כאשר לכושר המיקוח המוגבל הצטרפה גם מצלמה. מסירוב לשלם יצאו הפועלים עם 1,000 שקלים בלבד. זה לא כל הסכום שהגיע להם לטענתם, אבל בכל זאת משהו. מקו לעובד נמסר כי מקרים רבים נמצאים בטיפולם וכי עשרות אלפי מבקשי מקלט חשופים לניצול מצד המעסיקים הישראלים, והמדינה מתנערת מאחריות למצב. שוק התעסוקה בישראל מקשה לא רק על מבקשי המקלט ועל שילובם של ערבים וחרדים, אלא הוא גם שמרן בנוגע לשילוב בעלי מוגבלויות ובכללם אלו המתמודדים עם מגבלה נפשית. עבדתי בתעסוקה נתמכת ומאוד התייחסו אליי, מאוד לא יפה שם. זלזלו, לעגו, דיברו לא יפה. ממש הרגשתי מושפלת.
רגע, אבל איך כולם יודעים מה הסטטוס הנפשי שלה? הם רואים שאני לא עובדת רגילה בגלל הכמות שעות שאני עובדת. אני גם לא מסתירה את זה, אני לא מתביישת בזה. המתמודדים עם מגבלה נפשית שנפלטים משוק התעסוקה הכללי, נאלצים לעבוד במסגרות תומכות כמו מפעלים מוגנים תמורת שכר זעום. במפעלים מוגנים רוב העבודה היא עבודה יצרנית של קיפולים, של אריזות, של ליצור מוצרים, וכמו שאנחנו יודעים, שוק העבודה השתנה, היום המחשבים זה העולם הבא, זה טכנולוגיה, שירות לקוחות. נפגעי הנפש שנכוו מעלבונות זקוקים לריבאונד כדי לאסוף את ביטחונם העצמי מחדש. בדיוק לשם כך, אנוש, עמותה הפועלת לרווחתם של המתמודדים עם מגבלה נפשית, חברה ליזם עסקי ויחד הקימו את TLV Marketing, המעסיק כ-20 עובדים שמספקים שירות טלפוני למגוון לקוחות. מדובר בהתנסות תעסוקתית לכל דבר, רק במסגרת תומכת, במטרה להכשיר אותם להשתלב מחדש בשוק התעסוקה העכשווי. שלום גברתי, בוקר טוב. התקשרתי כתאם מועד הגעת שליח להביא לכם את המודם החדש. יש פה אנשים שכל חודש באופן עקבי מתקדמים עוד ועוד ועוד ועוד. ולצערי, במגזר העסקי הרגיל זה לא היה מתאפשר. כי מהר מאוד היו שולחים אותם הביתה כי הם לא מביאים את התוצרת. אני רוצה להגיע למצב שבו אני אגיד למנכ"לית שלי ביי ביי וזהו, וניפרד כידידים ונחזור להיות עצמת כמו שהייתי לפני המחלה. יש פה בהחלט תועלת עסקית, אנחנו עושים את זה לא מטעמים פילנטרופיים, בסופו של דבר יש פה תועלת עסקית. יחד עם זה אנחנו בעצם מה שנקרא עושים מגזר רביעי, שאנחנו משלבים גם את המגזר העסקי. הקצב הוא איטי יותר, זמן הלימוד שלהם, זמן התגובה שלהם הוא טיפה יותר איטי, וכל זה בא לידי ביטוי גם בתמחור. אין די במגעים שמתקיימים במשולש נתניהו אבו מאזן קרי כדי לטשטש את פעולתם של מנגנוני הכיבוש והדיכוי. ביום רביעי שעבר, בעיצומה של סערת הגשמים, הגיעו פקחי המינהל האזרחי מלווים בשוטרים רבים לבצע הריסה של פחון בו מתגוררת משפחה משבט הג'הלין בשטח E1 הסמוך למעלה אדומים. רגע של מציאות יומיומית. انا ساكن هون بسكن المنطقه في عندي اسره عائلتي 12 نفر اجوا علينا هون قالوا طلعوا الولاد طلعناهم كل اسمه بدنا نطلع الاواعي الفاش اساس البيت كله قاموا نوع بيطلع بس طلع الولاد وبس يا دوب طلعنا الولاد وحطهم البيت منعونا هناك حصونا ابعدونا عن البيت وجابوا الجراف وهدموا היום הם לא יודעו כלום לאורך דין, לא יודעו לאף אחד. הם ניצלו את הזמן הזה שמזג האוויר כל כך לא טוב, שבאו פתאום בבוקר והרסו את הבית. הם בעצם רוצים להוציא את כל האנשים מפה, למה אומרים זה הם, השטח A1. אנשים שגרים בו, הם עברו מבאר שבע ב-48, ובאו לפה לגור בו. עכשיו הם כבר 60 שנה. עכשיו, אם המדינה רוצה להוציא אותם מפה, אז תתן להם שיש משהו אחר. סולימן ג'הלין אומנם עיוור, אך ברור לכל מי שעיניו כן רואות כי מדובר בהתעמרות. הרי לסולימן ולתושבים בג'בל אל-באבא אין סיכוי לקבל אישור בנייה ואין שום אלטרנטיבה לדיור. סביר להניח כי בעוד אנו צופים במהדורה הזו, הצריף של סולימן נבנה כבר מחדש. ההר מול כלא 6 ראה הפגנות תמיכה רבות למען סרבני גיוס, אבל את הצלילים מכלי הנגינה בהפגנה המוזיקלית למען הסרבן הדרוזי, עומר סעד, שהתקיימה השבת, הוא שומע לראשונה. אני מאמין שיהיו יותר מ-200, ואת הנבואה שלו בבית, שיהיו 5,000 סרבנים, אני רואה שהיא מתגשמת. אתה חלק מהאנשים האלה, הם חלק ממך, ואני מאמין שיום יבוא, ואנשים יגידו די לכיבוש, די לגזענות, די לאנשים שזורעים רק שנאה ודיכוי, ואתה תהיה חלק מהמאבק הזה. גם לחבר הכנסת דוב חנין, שייצג בעבר 15 בני גיוס, היה מסר להעביר לעומר. אהלן עומר, איך אתה מרגיש? לפחות 100 יום פה, אז בסדר.
צריך לקרוא ספרים, לנצל את הזמן, יש לך הרבה חברים פה שמתגעגעים אליך, ואנחנו באנו להגיד לך, אני מקווה שהקולות שלנו נשמעים, אנחנו עוד מעט נצעק קצת, עוד מעט, אנחנו מקווים להיפגש איתך בחוץ. כל הכבוד! משמרת התמיכה אורגנה על ידי תנועת יש גבול, ועד היוזמה הערבייה דרוזי וחותמי מכתב השמיניסטי מחדש. חותמות וחותמי המכתב לא הכירו עד כה את עומר, וסביר להניח שגם לא היו מכירים לולא הנסיבות האידיאולוגיות שהפגישו ביניהם. אני מאוד מעריכה את ההקרבה שהוא עושה, שהוא בעצם עושה בכלא ולמען העיקרון שלו. עומר סעד יושב בכלא הצבאי בפעם החמישית ברציפות על סירבו לשרת בצבא, והוא צבר עד כה 100 ימי מחבוש. ייתכן כי גם חלק מהתומכים, חותמי מכתב השמיניסטים, ימצאו את עצמם בקרוב בצידו האחר של ההר. כולנו מכירים את מצעדי הגאווה המפורסמים של תל אביב, אך מצעדי הגאווה בחוצות הערים בפריפריה הם תופעה נדירה יותר. בשנה שעברה התקיים באשדוד מצעד הגאווה הראשון בהשתתפות כ-1,000 חוגגים. השנה כבר נשמעים קולות מקרב חברי מועצת העיר להעתיק את מסלול המצעד הבא ממרכז העיר לפארק לחיש, הממוקם בפאתי העיר. איזו מרומם, כל המדינה בצבעי הגאווה. אנחנו מדברים על עניין של נראות. ברגע שאנחנו בוחרים לשים את זה במקום שהוא סמוי, זה לא משיג את המטרה. הקהילה באשדוד רוצה להיראות, ואין שום סיבה להסתיר אותה. אין לנו שום תגובה מראש העיר, לא לכאן ולא לכאן, וזה קצת מצער האמת, כי ניסינו כן לפנות אליו, זה משהו שהוא מאוד חשוב, הוא מתווה המדיניות בעיר, ולצערנו אין ממנו איזושהי תשובה. אשדוד היא ממש, עיר ממש תרבותי, עיר מאוד מסורתי, והם אנשים טובים, הכל בסדר, הכל טוב, האנשים האלה נכבד אותם, הם בני אדם, הכל טוב ויפה. אבל לא... רק לא ברחובות שלנו. לא ברחובות שלנו, פשוט. באשדוד התגבשה קהילה קטנה הפועלת ליצירת מקומות בילוי, ומארגנת אירועים חברתיים לחברי הקהילה במהלך כל השנה, כשהמצעד הוא גולת הכותרת. אנחנו מנסים בעיקר לשפר את המצב, להוציא את הנוער מהבתים, לפתוח קבוצות יותר גדולות. ברגע שהורים לילדים שהם דתיים והומואים או לסביות, כשהם רואים מצעדי גאווה, הם די גם חושבים לעצמם, אולי הילד שלי הוא בגלל שהוא מתנהג ככה וככה, יכול להיות שזה... אבל אנחנו לא רוצים להיות אלה שהילדים שלהם כאלה. אנחנו בראש ובראשונה פותחים את הפתח הזה להראות שכן קיימת אוכלוסייה כזאת בעיר, ולא משנה אם היא חרדית, מסורתית או דתית. או חילונית. ולשנה הבאה למצעד עוד יותר גדול באשדוד. ולפני סיום, לרגל 25 שנה לפריחתה של העיתונות בשפה הרוסית בישראל, עמותת מורשתנו מזמינה את הציבור למפגש שכותרתו תקשורת רוסית בישראל, מדינה אחת לשתי שפות. במפגש השתתפו עיתונאים ומומחי תקשורת שינתחו את מצבה של התקשורת הרוסית בארץ, מה מייחד אותה ועד כמה היא משקפת את המציאות הישראלית. יום חמישי הקרוב בבית התנועה הקיבוצית בתל אביב ב5:30 בערב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.